אני חסר לי עכשיו שדרוג בעבודה. חסר לי עכשיו שדרוג בזוגיות. חסר לי עכשיו משהו נוסף. כן. הבריאות. כן. אני כן. עושה לך משהו. כן. כן. אז מה אתה אומר? אתה אומר, אני עכשיו יחדש לך. אני יחדש לך ש... ש... מה אתה מחדש לי? שתמיד יהיה לי כאילו... אם חידשתי לך שתמיד... אוקיי, תמשיכי. אתה אומר לי שאתה רוצה לחדש לי שאם את רוצה את הכל בשלמות, אז תהיה אמיתית בשלמות, ואז תראי שאין לך שום שאלה. נכון. לא הבנתי כלום מזה. זה חידוש גדול. אם תגידי לעצמך, אני רוצה להבין באופן מוחלט מה אני באמת רוצה. לא ככה מצאתי עבודה. כשאמרתי אני רוצה, אני לא ככה. אבל לא, אבל תקשיבי, תקשיבי. אבל תראי, יש שתי רמות בעולם. יש את הרמה של העולם שלנו, ויש את הרמה של המוחלטות. אוקיי? את רוצה עושר פנימי באופן מוחלט, או את רוצה את הדברים החיצוניים? מה את רוצה? עושר פנימי. למה? כי אם אין לך את החיצוני, אין לך עשר משהו, זאת אומרת, את רוצה את הפנימי. פנימי. את רוצה את העושר הפנימי באופן... עכשיו, תבדקי מה אני רוצה, מה מחויב המציאות שאני ארצה. איזה דבר מוכרח שאני ארצה אותו, ואין שום אפשרות שאני לא ארצה אותו. מה זה? אני מגיעה לכלום. אז אין שאלה. אם את מבינה את זה, אז אין שאלה. נכון? אז את מאושרת באופן מוחלט. לא נכון? כן, ואז בכל זאת... ואז בכל זאת את רוצה. אז את עושה. אבל את יודעת שאת לא באמת רוצה. שאת לא באמת מוחלטת רוצה. אוקיי. את הולכת, עושה, יכולה... אוכלת, שותה, כל הסיפור. זה אני יכולה לקבל. אבל את מבינה... שאני לא באמת רוצה את זה, כאילו, זה שווה לי, ככה, ככה זה שווה, זה לא באמת משנה. זה כמו אלוהים. כשאלוהים עושה משהו, כאילו, בפרספקטיבה, כאילו, מה זה משנה לו? מה אכפת לאלוהים, מי הכדור הארץ או לא יהיה? מה אכפת לו? בלי כדור הארץ, זה משנה. יש מספיק, צריך עוד אחד. אם לא יהיה בכלל, אז לא יהיה בכלל. כאילו, מה הסיפור? והוא עושה, הוא משנה, הוא מתאמץ, להזריח, לחבות, כל הסיפור. אפילו מדי פעם עושה ליקוי חמה, ליקוי לבנה, מגוון. אבל מה זה משנה? אפילו הוא עובד לפי סיסטמה, הוא באופן עקבי, תמיד ששופכים מים זה נופל למטה. יש לו גם עקביות אפילו, אבל מה זה משנה? לא משנה. זה גם וגם. אני רוצה שתעשי להביא אותך למצב, מאפשר לך, את לא יכולה לאפשר לך, להגיע למצב שאת כל המעשים שלך תעשי אותם בחוויה של אלוהים שעושה. את תעשי. אבל מתוך החוויה של אלוהים, את תרצי, מתוך החוויה של אלוהים. גם אלוהים עושה. עושה, הנה, משנה. מפעיל אותי. אבל זה מתוך המקום של האחד. מתוך המקום שאין הבדל בין יש לאין אפילו. מה את מבינה? את מבינה מה אני מסביר לך? אני מבינה, רק אני לא מצליחה לי לתת לזה דוגמה בפועל. דווקא אני נצמדת לעניין הזה של הזוגיות. בכל דבר אחר אולי קצת יותר קל לי להבין. כן, בוא נצמד על הזוגיות. בוא נצמד לזוגיות. אתה... את רוצה לדעת מה לעשות פרקטית. אדם עשוי עם X ולא עם Y. בכל זאת הוא... אני אלוהים, בסדר? ולא משנה, אני כן מקיים את זה. אז אני אומרת, אוקיי, בסדר, החלטתי. אני מתפשרת על, על, על אני חיה במציאות שיש בה ואני מקיים את המציאות אבל אני את ענייני העולם אבל אני גם לא, אתה עדיין יכולה להגיד אני לא רוצה להתפשר, אתה עדיין יכולה להגיד אני רוצה יותר טוב ויכול להיות שאני אהיה לבד בגלל זה, אם זאת אופציה. כן. וזו אופציה? יש אופציה שאומרת, עד שאני לא אמצא מישהו כזה וכזה, לא רוצה. כן. יש אופציה שאומרת, אני אני יכולה להתפשר. אני מקבלת שיש פה חוקיות של העולם. אז אני אומרת, אבל בכל זאת אני מעדיפה את X ולא... נו, אז מה הבעיה בזה? אז בכל זאת איך אני... מה הבעיה בזה? לא הבנתי. בכל זאת, הנה, אבל היו לי מלא הצעות עבודה. בסדר, בכל זאת בחרתי עבודה מסוימת. נו, אז מה השאלה? מה הבעיה בזה? כי בחרתי לפי משהו. אז מה השאלה? לפי מה בחרת? מה שיכול יותר להתאים לי. אז תעשי את זה גם עכשיו. אז למה זה לא מצליח לי עכשיו? למה הצליח לי עם עבודה ולא מצליח לי עם זוגיות? מה לא מצליח לך? לבחור זוגיות, כאילו... אולי מבחינת אופציות, אולי כי אז היה לך יותר אופציות, אז יש לך פחות אופציות, גם יכול להיות. אבל בואי נניח שיש לך 100 אופציות. תראי, יש שתי אפשרויות. את אומרת למה הצלחתי למצוא עבודה, לא מצליחה למצוא זוגיות, נכון? יש שתי תשובות. תשובה אחת, יכול להיות שמבחינת האופציות האלטרנטיבות, מבחינת עבודה הלך יותר אלטרנטיבות. לא היה שום אלטרנטיבות. לא, אני אומר, יכול להיות. יכול להיות, מבחינת הניתוח.
ניתוח, ניתוח. אנחנו נתחיל. אם אתה במדבר, אתה יכול למצוא עבודה להקים וואי, אבל אתה לא יכול למצוא זוגיות כי אין אף אחד. בסדר? עכשיו. מצד שני, יכול להיות שהציפיות שלך מזוגיות הן מעבר לציפיות שלך מעבודה. גם יכול להיות. אני יודע, כי מעבודה, את אומרת, אם אני לא ארצה, אני זורקת את זה, אני מתפטרת מחר. על זוגיות, אני רוצה משהו שאני לא רוצה להתפטר בן המחר. אני לא הולכת למצוא מישהו ולזרוק אותו מחר. אז הבינה, אז הרף שלך יותר קשה. זה כמו למה יותר קל למצוא חול ויותר קשה למצוא יהלומים. כי יהלום יותר מיוחד. אבל אם היית אומרת, אתה רואה את הגרגיל, את הזכוכית הזאת, עבורי זה יהלום. אז היה לך מאוד קל למצוא יהלומים. הקטע שבזוגיות, בן אדם מצפה למשהו הרבה יותר גדול ממה שהוא מצפה מכל דבר אחר בחיים. זוגיות זה כאילו המקום של האהבה. אז אתה מצפה, אם אני כבר מחפש משהו בשביל האהבה, זה צריך להיות לא סתם, זה כבר... זאת אומרת, אני מוכנה לחכות עד גיל 100, וביום, ובגיל 100 להיות עם מישהו פעם אחת באהבה מוחלטת, זה עדיף לי מכל החיים להיות בסתם, נכון? זאת הסיבה, כי הרף, הרף של הצפי שלך הוא פי מיליון, ממה שאת מצפה לעבודה. מה זה עבודה בתכלס? שום דבר, את לא רוצה, את מתפטרת מחר. אין לך אפילו איסורי מצפון. אפילו זה מקובל לחפש עבודה. הוא משם ומשלם לך יותר כפול, את הולכת לשם, את אפילו לא חושבת פעמיים. חושבת פעמיים, בסדר? ולא יותר מזה. מבינה? אבל בזוגיות יש לך מלא שיקולים, מלא היבטים, ויש מערכת רגשית, ולהיקשר, וכל הסיפור, כל העניין. אני אגיד לך יותר מזה, עכשיו אני אוסיף לך עוד דבר. הרבה פעמים שבן אדם מתעסק עם הנושאים האלה, יותר קשה לו למצוא זוגיות. יותר קשה לו. ולא רק בגלל שהוא נהיה יותר מוזר, לא בגלל זה, אלא מאוד סיבה. ולא רק שיותר קשה למצוא זוגיות, אלא שהרבה פעמים גם הזוגיות שלו נהיית פחות טובה. למה פחות טובה? והוא מתחיל פתאום לראות מלא חסרונות ומלא דברים. למה? כי הלימוד הזה מביא אותך לעניין של מודעות שאתה, שלפעמים, תראי, מי שמבין אותי, החיים שלו נקלים. אבל אם אתה לא מבין בשלמות, או אם אתה רק מחפש, אז אתה מחפש את המוחלט, ואתה מלביש אותו על הזוגיות. כאילו כל האנרגיה שלך, שאתה מחפש את האושר האינסופי, את האהבה האינסופי, זה, מי אתה מלביש אותו? על הבן אדם הזה. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה את כל מלא ממנו. זה פרויקט רציני, איך אתה מצפה למצוא את זה ממנו? בינה, ברף, את כל הפנטזיות שלך, את כל הפנטזיות הרגשיות שלך, שיהיה מישהו שאוהב אותי בלי תנאים, שאני אוהב אותו בלי תנאים, שתמיד יהיה לי טוב איתו, שלא ימאס לי ממנו. כל ההגדרות האלה זה הגדרות של אושר אינסופי. ואת כל זה מלבישה על בן אדם. מבינה? עכשיו, את עוד לא הגעת לזה, ואת רוצה שהוא ייתן לך את זה. מבינה? לכן זה קשה. ולמה הוא אמר לי ככה, ולמה זה אמר לי ככה, ולמה הוא חושב ככה, ולמה הוא רצה ככה, וכל הסיפור, למה נכנסים לקטנות? כי את אומרת, סליחה, אני רוצה את ה... כי את כאילו מנסה להשיג באמצעות הזוגיות את, ה... את המוחלט. נכון. יפה. אני מבינה את זה. לכן זה יותר קשה. אבל אני לא מבינה איך לצאת מזה. רגע, קודם כל, אולי אין לזה פתרון. תקשיבי, אני מסביר לך את המצב. קודם כל, הבנת למה זה קשה? כן. למה הבנת? הבנתי שזה קשה, כי אני פועלת מתוך איזשהו רצון שלי, שהוא עושה חיסרון, ואז לא מספיק שאני חסרה, עוד אני מצפה שבחוץ מישהו ימלא לי את זה במלואו. לא רק זה, אני אתן דוגמה. נגיד שיש לך טראומות מהילדות, נניח. כן. כשאת הולכת למקום עבודה, את לא מצפה שיפתרו לך את הטראומות מהילדות. את לא מצפה שלא יהיה לך דיכאונות, את לא מצפה שיוציאו אותך מחרדות. כשאת מחפשת זוגיות, את מצפה שבזוגיות הזאת זה ימלא אותך עם כל הטראומות, עם כל הדיכאונות, עם כל החרדות, עם כל זה, נכון? נכון. זה פרויקט הרבה יותר גדול. נכון. זה לא... עכשיו, וגם אם היה לך עכשיו בתור 100 אנשים, 1,000 אנשים, מיליון, גם כן יש סיכוי קטן. כן. למה? כי החומר האנושי הוא לא משהו. נכון. זה לא כמו שאמרת שבעבודה אחרי שנה אפשר להתפתח. לא מתאים, אפשר להתפתח. לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר. ובזוגיות אתה כבר נכנס, ואז מולדים ילדים, ואז... זה כמו עלות הכניסה, כמו עלות הגיוס ועלות ה... יש מחיר הרבה יותר גדול ליציאה? לא, אבל אני אומר, גם אם אין, גם אם לא היה, נגיד שאתה יכול עוד יומיים לעזור, נניח, נניח. אבל אתה מצפה, לא. אבל אתה, אבל לא, אבל שתרצה אותה, נגיד שנתנסה, לא, אני נותנת, אז אני נותנת עוד משהו בהקשר אחר, שזה לא רק הציפייה, אלא גם הפחד מהמחיר של היציאה מזוגיות. כי בעבודה אין לך את הפחד. לא, יש גם פחד מפיתורים, אבל תסתכלי שנייה, אני רגע רוצה להסביר. בואי נניח שגם היום את יכולה להתחיל לצאת עם מישהו ממחר, תעברי איתו דירה ממחר, תגורי.
הבעיה היא, זה בעבודה, אתה אחרי שבוע יכול להגיד, אני מרוצה פה, טוב לי פה. אבל בזוגיות, אתה לא מגיד אחרי שבוע, טוב לי פה, למה? כי אתה מצפה למשהו מאוד רציני. יש לך ציפייה מאוד, מאוד רצינית. אתה רוצה לדעת שאתה יכול לפתוח בו, ושהוא יכול לפתוח בך, ושאתה סומך עליו, ושהוא סומך עליך, ושאתה מבין אותו, ושהוא מבין אותך. כל הסיפור. מה חשבת שבין לילה? עכשיו אני אחזור לילה הקודם. את יודעת למה קשה לך למצוא זוגיות? בגלל שהמשאבים שלך מוגבלים, אבל זה לא שלך, זה של כולם. מה אני מתכוון לומר? כמות האנשים האיכותיים בכדור, כרגע, בתאריך הנוכחי, היא מצומצמת. מצומצמת, היא איכותיים בתחומים. אם נגיד הקריטריונים שלך היה, אני רוצה למצוא מישהו עם כסף, טיק טק את מוצאת, יש מספיק אנשים עם כסף. אני רוצה למצוא מישהו עם תואר שני, יש מספיק אנשים עם תואר שני. אני רוצה למצוא מישהו שלידו אני אהיה מאושרת, שהוא מאושר. אין הרבה כאלה. כאילו, זה כמו להגיד, אני מחפשת מחד ברמת שחד. עכשיו, לא רק שאין הרבה כאלה, אלא שאת עצמך עוד לא מה שאת רוצה למצוא. כאילו, אם את יכולה למצוא מישהו כמוך, אתה מבינה? אבל את רוצה למצוא מישהו שיותר טוב ממך גם כן בנושאים האלה. לא אכפת לי שיהיה כמוני. בסדר, אבל גם כמוך אין הרבה, נכון? נכון. יפה. אני מיוחדת. עכשיו, מה אני בא לומר? ולמרות שזה לא כל כך נכון, כי אם כל כך היה לך טוב עם עצמך, היית אומרת, אני מוכנה למצוא כמוני. אם היה לך כל כך טוב עם הכמוני, גם לא בטוח שמחפשת. זאת אומרת, כמוני? אין שאלה. זה בעיה. כי אם כמוני זה מושלם, אז למה צריך למצוא עליך? בשביל זה אני בבעיה, כי גם אני באמת לא כל כך מחפשת. זה לא בעיה, למה זה בעיה? כי כמוני די טוב לי. רגע, אני רק רוצה להסביר. הרעיון הוא שבן אדם מלביש את התשוקה שלו לאושר האינסופי, הוא מלביש את זה על הפרצוף ההוא שעומד שם. נכון. לא, אבל לפרצוף הוא שעומד שם, זה בן אדם, שהוא עצמו לא מאושר עם סופי, ואתה מצפה שהוא ייתן לך להיות מאושר עם סופי. נכון. מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? אולי אין פתרון, אין פתרון לזה. את רוצה תשובה? אין לזה פתרון. זה כמו איך אני אהיה פרפר. אין אפשרות, לא יכול להיות פרפר. את יכולה להבין, תראי, זאת בעיה אמיתית, המשאבים מוגבלים, נכון? אין הרבה בעולם, נכון? מה שאני טוען, שאת הדבר המוחלט שאת מחפשת, את צריכה למצוא אותו מבפנים. אל תלבישי אותו על הזוגיות. את האושר המוחלט, אל תלבישי על הזוגיות. תמציא אותו מתוכך, מבינה? שכשתכירי מישהו, שזה לא יהיה למען מטרה, לצאת מהחרדות, מהדיכאונות, מהפחדים, זה כאילו מתוך מקום שאני, כמו שאת רוצה לאכול... מבינה? שזה לא מתוך מקום של נואשות, בדידות, חוסר משמעות, איזה. לא ש... למרות שאחר כך... עכשיו, קודם כל הצלחה שלך טוב מבפנים. שלא יהיה לך שום בעיה נפשית מבפנים. שמבחינתך, להיות בודדה לנצח, נצחים, בחלל החיצון, כעלה נידף, זה מושלם עבובך. זה קודם כל. זה א', את רוצה תשואה? זאת...